המצעד הישראלי אשמתי עם יורם סוויסה. על תואר זמרת השנה התמודדו נועה קירל, עדן בן זקן, שרית חדד ואגם בוחבוט. והזוכה בתואר זמרת השנה? זמרת השנה. זמרת השנה. בשנה שעברה הגעתי לבקר אותך ולהעניק לך, זה היה דואט השנה עם אושר כהן, mm -hmm. ובסוף הריאיון שאלתי אותך מה, מה השאיפות ומה החלום, אמרת, אני רוצה שבשנה הבאה תעניק לי את תואר זמרת השנה. <laughs> ברוך ודעתי, השם. לדעתי בלב, בלב עשית תפילה, וזה קרה. עשיתי כמה תפילות, כן. ועשיתי הרבה שירים, והרבה הופעות, ברוך השם. Uh, אני מרגישה שבשנה הזו באמת uh, הבנתי ما, מה זה מה זה להיות זמרת בישראל, uh, כמה אחריות מגיעה עם המקצוע. הבנתי את זה אחרי 7 באוקטובר כשהופעתי בכל כך הרבה בסיסים והלכתי להרבה מחלקות שיקומיות וראיתי חיילים ושמעתי סיפורים ופתאום הבנתי כמה כוח יש לי שלא חשבתי, ש, ש... לא חשבתי שאני יכולה לשמח אנשים ששומרים שש... והם הגיבורים של המדינה, אתה יודע. זאת הייתה שנה סופר מורכבת, לטוב ולרע, מאוד מאוד קשה ולא פשוטה ועדיין, אבל uh, אני הכי מאושרת בעולם שזכיתי לגעת בכל כך הרבה לבבות של כל כך הרבה אנשים. זה מדהים כי uh, באומנות יש uh, סוג של uh, אומנים שאיך נאמר, פורחים כשקשה ויוצרים, uh, לא פורחים משמחה אבל יוצרים ויש כאלה שמשתבללים. שלא מצליחים לעשות שום דבר אצלך? את מרגישה שחדוות היצירה עוד יותר התפרצה אצלך? תראה, אם במלחמה עסקינן, אז לא, זה לא באמת פתח אצלי איזה שער של יצירה ו ויאללה בואו נעשה מוזיקה, ממש לא. בהתחלה זה קיבע אותי לחלוטין, למי בכלל היה כוח להתעסק במוזיקה, אתה יודע, הדברים היו כל כך גדולים ורעים, שלא הדבר האחרון שחשבתי עליו זה מוזיקה. אבל, אבל עם הזמן הבנתי שזה טיפה של אור ונחמה בתקופה הזו. וניסיתי, אתה יודע, גם להספיד בשירים, סיפורים של, אתה יודע, חיילים ואחות של חברה שנפלה, זה קשה. שנפלת, הכי קשה בעולם. הכי וואו. קשה בעולם. איך אפשר לשיר, כאילו, בתוך... שרתי בתלמין, ושרתי, אתה יודע, בסיטואציות קשות. אבל, אבל לצד זה גם היו דברים גדולים ומשמחים של אחדות בעם ישראל, ו... וכזמרת, אתה uh, יודע, אני נפלה בחלקי הזכות בכלל להיות חלק מהטירוף הזה שקוראים לו עם ישראל ו ו ולשמח אותם. אפרופו טירוף, בשנה האחרונה ראיתי, uh, היו כמה מופעים גדולים מאוד שלך. את רגילה לפגוש את הקהל שלך, אבל כאן במסות גדולות יותר, mm -hmm. איך, איך, איך התחושה עם המפגש הזה עם הקהל? בבמות הגדולות הכוונה? כן. תראה, זה מטורף. זה בלתי נתפס באמת, כל במה שהיא גדולה, וגם במות שהן קטנות, זה דבר שהוא, זה, זה לא להאמין, כי מעולם לא חלמתי על דברים כאלה, וכשזה קורה אני הכי שמחה בעולם, והייתי רוצה לחבק כל אחד ואחד מהם, גם מי שהגיע להופעות וגם מי שעדיין לא, אבל עדיין שומע ומקשיב לשירים, זה באמת גדל משנה לשנה. ותכף אנחנו נפתח עוד הופעה, בעזרת השם, עוד כמה הופעות. ואני הכי שמחה בעולם, מה אני אגיד לך, אני מאושרת. איזה כיף, זמרת השנה. תודה רבה לכולם. ובת כמה את? 23? 23. וואו, כאילו, מה... איך מסדרים את העתיד? איך מסדרים את העתיד? זמרת השנה בגיל 23, מה קורה הלאה? אני מקווה שגם בגיל 24 אני זומרת השנה. אולי אה, נשואה, אולי בדרך לשם, אבל אתה יודע, זה... אתה רוצה לספר לנו על משהו? לא, לא, אין לי מה לספר okay. לכם, שלא. <laughs> לא להתבלבל. כי יש לנו הסכם, את זוכרת. אני צריך לדעת. אל תדאג, אתה להתכונן. תדע. להתכונן. כולם ידעו, בעזרת השם, ברגע הנכון. אבל אה, זה, אתה יודע, זה, אה, זה שני הדברים שממלאים אותי. יש שזה... לך זמן בכלל לחשוב על זוגיות? את כל היום במוזיקה, אני רואה אותך. את כל היום עוסקת במוזיקה, אם את לא על במה... בשם. או בחזרות, את באולפן, את יוצרת, הקמת אולפן בבית מלון פעם גם. נכון. מטורף. כן, אני עושה את זה הרבה. זה אהבת חיי מוזיקה, אז אני מכניסה את זה איפה שאפשר, וכשיגיע אהבת חיי גם האיש, אז גם לזה יהיה זמן. גם זה ייכנס. כן. רגע לפני שאנחנו נפרדים ושומעים את השיר שנמצא במקום העשירי, כן. מעניין. את אימא uh, את השלי. וואו, איזה כיף. רגע לפני uh, איחולים שלך לשנה חדשה שתבוא עלינו לטובה. בעזרת השם, בראש אמן. ובראשונה, אני מאחלת uh, שהחטופים יחזרו לשלום. אמן. ושנדע שנה שהיא פיצוי על כל מה שעברנו בשנה האחרונה, ושנלמד את הלקח, שהכוח שלנו באמת באחדות, באהבת ישראל, uh, ובסבלנות, וסובלנות אחד לשני. ואני מקווה, בעזרת השם לגאולה, שיבוא משיח בן דוד ויבנה... בית המקדש השלישי, זה בתקוות שלי. אמן שבין. ואמן. וזהו, בעזרת השם, שרק נדע ימים שמחים וטובים יותר, ושהטירוף הזה ייגמר ויישאר מאחורה ולא... שלא נדע עוד צער וכאב. הלוואי מתוקה שלנו, שנה טובה. שנה טובה לכולם. המצעד הישראלי השנתי עם יורם סוויסה, משודר ברדיו דרום, רדיו 101.5 FM, רדיו גלי ישראל, רדיו חיפה, רדיו חמש, רדיו אילת 102-FM וישראל היום.